היום אנחנו נמצאים פה בהר הבית בי"ג בניסן. מחר אנחנו מצווים להקריב קורבן פסח, ומשום מה יש אנשים שחושבים שעם ישראל הוא עם לפי מה שהיה פעם, אבל הפעם שלהם נקבע לפי איזה קריטריון של שנים מסוימות. ולכן למשל היה אנשים במצרים, כשמשה רבינו אמר להם שצריך לצאת ממצרים, אז הם אמרו לו, מה שמו? אנחנו מכירים אותו באל שדי, ויראה אל אברהם יצחק יעקב באל שדי. אתה מתחיל לספר לנו שמות חדשים, אומרים לו הוויה וזה כל מיני דברים, זה שמי לעולם. אתה מתחיל לשנות דברים, הם לא הסכימו לשמוע משה רבינו, ולא יעזור להם אותות ומופתים, לא יעזור מכת דם, צפרדע, קינים, ערוב, כל המכות, והפליטי ביום ההוא את ארץ גושן, והם לא סבלו בשום מכה, ופתאום הגיעה מכת חושך והם מתו במכת בכורות. מכת חושך בשביל שהם לא יראו ביציאה. כי מי שלא רוצה, מי שלא מאמין שאפשר לשנות, גם מכת בכורות לא תעזור לו. וזה דבר מאוד מעניין. כי המדרש אומר שכל הרשעים מתו במכת חושך. ומצד שני יש מדרש מפורסם שבערב פסח, כשמשה רבינו עשה את הרובן פסח, באו כל מיני אנשים שלא הסכימו למול קודם, הריחו את הפסח והחליטו שהם רוצים להצטרף. ואומר להם משה רבינו, תעשו ברית מילה, והם עשו כולם ברית מילה, והדם של הפסח שלהם, הדם של המילה התערבב בדם של הפסח, ואמר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. למה הם לא מתו מכת חושך? כי ממכת חושך מתו אנשים שהמכות לא משפיעים עליהם כלום, שהם כל הזמן חושבים שאי אפשר לשנות כלום, ועדיף שנהיה עבדים במצרים, העיקר לא להקריב קורבן פסח. ומכת חושך, הם צריכים מכת חושך. אבל זה קצת מאוד אנשים. בזמנם, מדרש אומר שזה היה ארבע חמישיות מעם ישראל. אני לא חושב שיש שם הרבה אנשים כאלו, אפילו שיש אנשים שחושבים שבגלל כמה עיתונאים, אז ייצוג של כולם. מי שיודע היום, מי שמכיר את העולם העיתונאי, יודע שהעיתון מייצג בקושי את עצמו, אבל לא, ודאי לא אנשים נוספים, ודאי לא את קוראיו, רק הרבה פעמים אנשים קוראים את העיתון, כי אין להם ברירה, הם צריכים להמשיך בחיים, והם צריכים לדעת מה קורה בעולם, והם חושבים שעל ידי העיתון הם ידעו. אין מה לעשות. טוב, נעבור אבל למשהו הרבה הרבה יותר חשוב. דבר ראשון, באמת כהערה גם, העלייה, הקרבת קורבן פסח זה בכלל לא משהו משיחי. אנחנו לא מחכים למשיח, כמו שהעירו פה כבר. המשיח, אנחנו מחכים לו, מוקים לו כמובן, שלא יהיה טעות. אנחנו לא מחכים אבל בשביל קורבן פסח. קורבן פסח אפשר להקריב גם בלעדיו, גם תמיד ששחר אפשר להקריב היום בבוקר בלי המשיח. אנחנו מאוד רוצים שהמשיח יבוא ויגלינו גאולה שלמה, אבל את הקורבנות אפשר להקריב גם בלי זה. כמו שחגי הנביא מאיר לעם ישראל, למה אתם לא עולים לבית המקדש לבנות אותו, והם לא אמרו לו, לא הגיע עוד המשיח. אז כנראה הם גם לא ידעו את זה שצריך. אז גם אנחנו לא יודעים שצריך וזה מעכב. לא מצאתי מי שלמד רמב״ם, הלכות מעשי הקורבנות, הלכות כל ספר עבודה וקורבנות, וספר שופטים, שהוא מדבר גם על סדר הגאולה. מי שילמד את שלושת הספרים האלו, יעשה להם מבחנים, את כל המבחנים שבעולם, ולא ימצא ברמב״ם או באחד מהנושאי כלים איזשהו הסתייגות שנקראת משיח לגבי הקרבת קורבנות. אז מי שיצליח לדייק את זה ברמב״ם בשורות הלא כתובות זה סיפור אחר, אבל בשורות הכתובות זה לא כתוב. אנחנו עוברים למצוות אכילת קורבן פסח. נשאלתי בגלל שכיוון שעוד יש לנו סיכוי להקריב אחר קורבן פסח, וממילא אין לנו הרבה בהמות שמוכנות, ויהיו כאלה שגם ירצו, יעדיפו כמובן בהמה שהופרשה 4 ימים קודם, והמחירים של הבהמות שהופרשו 4 ימים קודם כמובן ירקיעו שחקים. מי שכבר שותף בהם, מה טוב, מי שלא, זה יהיה לו קשה. בדיעבד קשה גם בהמה שלא הופרשה 4 ימים קודם, אז לכן יכול להיות שיהיה עוד. בכל אופן, מה כמות המינימום שחייבים לאכול? למעשה הצורה הנורמלית של אכילת סדר קורבן פסח, ואם אין לנו, אם עושים רק קורבן פסח בלי חגיגה, אז צריך לאכול את הקורבן פסח שיהיה להכיל על הסובע, שהוא הקורבן פסח יהפוך להיות עיקר הסעודה וכל הסעודה תהיה ממנו ויסבעו ממנו. אז זה צריך להיות כמות מכובדת לכל נפש. קשה לי עוד פעם לשער כמה זה, בגלל שזה תלוי כמובן בגודל הבהמות ובסוגי הבני אדם והכל.
אף על פי כן, כמובן שמדובר בשר צלי, בשר צלי מי שאוכל, מי שעושה לפעמים מנגלים ודברים כאלו, יודע שבשר צלי זה דבר שגם גורר ורוצים לאכול אותו. אבל אם יש הרבה אנשים ורוצים בכל זאת לאכול את הפסח על הסובה, אז הסדר הוא קצת שונה. אז נלך קודם עם הסדר של קורבן פסח בצורה האידיאלית. זה אומר שיש לנו הרבה בשר, ואפילו אם יש לנו גם בשר חגיגה, ויש לכל אחד אבל מצב שהוא יכול לאכול כמה כזיתות, אז אנחנו מתחילים את הסעודה בקורבן פסח. זה אומר שמברכים ברכת המוציא, ואז באים לאכול את הקורבן פסח. פה יש מחלוקת גדולה, ידועה, אנחנו עושים זכר לליל הסדר. האם ראוי לאכול, כשכתוב על מצות ומאורים יאכלו, הכוונה לאכול אותו ביחד עם המצה והמרור, או לאכול אותו עם המצה והמרור? לכאורה, פשט הסוגיה שלהלכה נפסק בצורה כזאת, שפסח, מצה ומרור לכתחילה צריכים לאכל ביחד, בדיעבד נאכלים כל אחד בפני עצמו. והילל הזקן היה חושב אחד להלכה שזה מעכב שחייבים לאכול שלושתם ביחד. אבל מה שכתוב שמצוות לא מבטלות את זה, זה לא שייך בפסח מצה ומרור, כיוון שהמצוותם שיאכלו כולם כאחד. יש שיטה בראשונים שלומדת שלפי חכמים אי אפשר לאכול אותם ביחד, ולפי דעתם, לפי חכמים צריך לאכול דווקא בנפרד את הפסח בנפרד, את המצה בנפרד ואת המרור בנפרד. אבל אני חושב שיותר פשוט בסוגיה שאוכלים את כולם כאחד. ואז כשמברכים ברכת המוציא, כמובן תחילת הסעודה, ומברכים מה שקדישם לסבא סיוון על אכילת הפסח, וזה פותר את המצה ומרור שהם באים כתפלים לו, יש כלל כל שעיקר ועם עוד תפילה, מברך על העיקר, פותר את התפילה, אז לא צריך לברך על המצה ומרור. הרמב״ם מסדר את זה קצת אחרת, הוא אומר לאכול את המצה ומרור ביחד, כלומר מצד מצוות מטלות את זו לא היה לו בעיה, ובכל זאת הוא הבין שאת הפסח אוכלים בנפרד מהמצה. ואז הרמב״ם אומר שמברכים שקדישנו את הצו וציוונו על אכילת מצות ומרורים, ואחרי זה יברך על אכילת הפסח ויוכלם, זה יוכל. אם יש לו גם חגיגה, אז יש ויש לו הרבה פסח, אז הוא יכול להתחיל בפסח ולפתור את החגיגה מדין כל שעיקר ועם עוד תפילה, זו שיטה אחת בגמרא, ופשטות, הפסח לא פותר את החגיגה, לא זו פותר את זו ולא זו פותר את זו, אז צריך לברך על החגיגה בנפרד אשר קדישנו את הצו וציוונו על אכילת הזבח. אם אין לו הרבה פסח, אז הוא יברך קודם על החגיגה, ואז הוא יאכל את הפסח בסוף, כמו שנראה עוד. אם אין, אם אין יותר מכזית לכל אחד, לא צריך להצטמצם, צריך לאכול כזית ככה בנורמלי, אין כזית מספיק לכל אחד, אין יותר מכזית לכל אחד ואחד, אז עושים אחרת. מתחילים את הסעודה, מברכים על אכילת מצות ומרורים, פה גם הרמב״ם, פה אפשר לעשות כמו הרמב״ם, לאכול על מצות ומרורים, לברך על מצות ומרורים. אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה לעשות סעודה שלמה בלי בכלל לאכול את המצה. ואז זה תלוי מה יהיה העיקר. אם אנחנו מבינים שהעיקר הוא אכילה בכריכה, שלכאורה ככה יותר פשוט בסוגיה לאכול אכילה בכריכה, אז בשביל שלא יקרה כזה דבר, שהרי אנחנו פוסקים שבדיעבד אפשר לאכול אותם בנפרד, ולכתחילה צריך לאכול בכריכה. אז מי שיאכל מראש את המצה והמרור, אז עכשיו אם הוא יאכל אותם בכריכה, אז המצה ומרור אותם בכריכה, אז המצה ומרור שבסוף הם לא יהיו מצוותם, ואז מה שיקרה שהוא יפספס את עיקר המצווה, ויכול להיות שהוא גם לא יוכל לאכול אותם ביחד. אז לכן פה צריך לפסוק מה השיטה היותר עיקרית, שאוכלים את הפסח מצה ומרור ביחד, ואז מה שנעשה במקרה כזה, אנחנו נעשה את ההגדה כסדרה עד סוף ההגדה, לשתות את הכוס השנייה, ואחרי ששותים את הכוס השנייה, נוטלים, אפשר לטול ידיים או לא, זה טיבול או במשקה, נאכל את הארוחה, נהיינו מנה ראשונה, מנה שנייה, שזה יהיה על הסובה, ואחרי שנגמור את המנה הראשונה והמנה השנייה, אז המנה האחרונה שיגישו זה את הבשר הפסח עם המצה ומרור, ואז נברך אשר קדישנו מצטה וציוונו על אכילת הפסח, ויחד איתו נאכל את המצה ומרור, וכלשהו עיקר והפסח יפתור את המצה ומרור. ייתכן מאוד שלפי הרמב״ם במקרה כזה נברך אשר קדישנו מצה וציוונו על אכילת פסח מצה ומרורים, המוציא, כמובן ברכת המוציא, ועל אכילת פסח מצה ומרורים נאכל את שלושתם ביחד, כמובן בהסיבה, ואחרי שנאכל את שלושתם ביחד, כמובן צריך לזכור לפני חצות, לא מועיל פה השנה את התנאי של עבדי נזר שכולם עושים, יש הרבה אנשים שעושים את זה, לא כולם
שבה אנשים שעושים את זה כל שנה, רק בליל פסח, של קורבן פסח, אין את התנאי, חייבים לגמור את הפסח לפני חצות, ואז אנחנו נאכל את זה ככה, פסח מצב ההורים, ונברך בסוף ברכת המזון, ונשורר את הליל. זהו, אז אנחנו מוכנים, ויעזרינו הקדוש ברוך הוא מחר בבוקר, אנחנו נגמור פה לבנות את המזבח, נקריב את התמיד של שחר בבוקר, ואחרי צהריים, מיד אחרי חצות, נעשה את התמיד של בין הארבעים, ונקריב את הקורבן פסח כתיקונו, במקומו, ואחרי שנקריב את הקורבן פסח, נאכל אותו. אגב, ראיתי בתוספתא אתמול, תוספתא בפסחים, שכתוב שפסח בא בטומאת מימת, נכנס לעזרה ואוכלו. כל למה צריך את מימת להיכנס לעזרה לאכול אותו? נכון שמותר לתמימת להיכנס לעזרה בשביל הרכבת חורבן פסח, אבל למה הוא צריך להיכנס לעזרה לאוכלו? וגם אם אוכלים אתם בעזרה בישיבה ודאי שאי אפשר, בהסיבה ודאי שאי אפשר, וגם בישיבה אי אפשר לאכול, אוכלים אותו בעמידה, כמו שכתוב שתלמיד אצל רבו אינו מסב, אז גם בעזרה לא צריך הסיבה. למה צריך להיכנס לאכלו? חשבתי שבמציאות כמו היום, תארו לעצמכם שנקבל איזה אישור ל-48 שעות, 24 שעות לבנות מזבח, אנחנו נצטרך לעמוד ולשמור על המזבח, כי אם המזבח נפגם לא נוכל לאכול את הקורבן אפילו בירושלים. לאכול את הקורבן פסח בעזרה בשביל לשמור על המזבח, אז יכול להיות שעל זה התוספתא דיברה. הקדוש ברוך הוא יעזור שנוכל לקיים את מצוותו כתיקונה מחר, אמן כן יהי רצון.